במרכזה של התוכנית. בעוד שבארצות הברית ציינו את בלק פריידיי, צוין במקביל ובצניעות יום ללא קניות. הוא בעצם יום שהוא דוגמה לדרך חיים שאנחנו רוצים להתחיל לפתח בעולם. הכתבה המרכזית על פרילנסרים בתחום התקשורת ודרכם של תאגידי התקשורת לנצל את העוסקים בעיתונות. יש להם בעצם מעסיק, זה מין יצור כלאיים שהחוק לא מכיר. תערוכה ותצוגת אופנה של אומנים ישראלים, אמריקאים ופלסטינים הרוצים לקדם שלום. אנחנו לא מדברים רק על בגד, אנחנו מדברים על תפיסת עולם שלמה. ביקורת על התקשורת, והפעם על חדשות ערוץ 10. איזה יופי! שלוש סוללות של כיפת ברזל יוכלו בתרחיש עימות עם עזה להגן רק על שלוש ערים בישראל. זהו. ונסיים בקריאה להשתתף בכנס סוציאליזם 2011, שיחול בימים חמישי ושישי. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. לצד הבלק פריידיי, חגיגת הקניות הגדולה והמתוקשרת בארצות הברית לקראת החגים, יש מי שבוחרים לציין דווקא את יום ללא קניות, יום מחאה נגד תרבות הצריכה, שצוין ביום שישי האחרון בישראל ובמדינות שונות ברחבי העולם. יום ללא קניות הוא בעצם יום שהוא דוגמה לדרך חיים שאנחנו רוצים להתחיל לפתח בעולם. כמות הצריכה שלנו היא מאוד מאוד גבוהה, והיא פוגעת בהרבה מאוד אנשים והרבה מאוד בעלי חיים. אנחנו רוצים ליצור מצב שאנחנו צורכים כמה שפחות. במהלך היום אנחנו נחלק אוכל, תהיה כאן מוזיקה בחינם, סדנאות של עשה זאת בעצמך, שוק אחתן, שבו אנשים יוכלו לתת מה שהם לא צריכים ולקחת את מה שהם כן צריכים. זה משוק אחתן, זה משוק אחתן. כל בגד שאני לובשת בעצם כל יום הוא משווקים שמחליפים אחד עם השני, במקום פשוט לזרוק, אני כבר חצי שנה לא קונה בגדים. אנחנו רוצים משחק חדש, אנחנו רוצים משחק שמי שחשוב זה הבן אדם. זה מדהים כי זה מחבר אותך יותר לטבע, מחבר אותך יותר לתחביבים שלך, מחבר אותך יותר לקהילה שלך. חוק איסור לשון הרע, שעבר בכנסת בקריאה ראשונה, עורר את זעמם של עיתונאים רבים אשר טוענים שהחוק יפגע בחופש העיתונות. אבל בפועל, איום גדול יותר על עבודת העיתונאי אינו החוק החדש, אלא דווקא תנאי העסקה המקובלים בתעשייה. על פרילנסרים בתחום התקשורת, כתבה שהכין ירמי ברנר. רוני שיצר הוא צלם עיתונות 23 שנה, מתוכם 16 שנים כפרילנסר. טל לאור היא כתבת ותחקירנית שעבדה בעשור האחרון כפרילנסרית בגופי חדשות, בטלוויזיה ובעיתונות המודפסת. רוני וטל, כמו עיתונאים רבים נוספים, היו מעדיפים לעבוד כסחירים בעבודה קבועה המספקת ביטחון כלכלי וסוציאלי. אך המעסיקים בתחום התקשורת מעדיפים להעסיק פרילנסרים כדי לחסוך בעלויות סוציאליות ולהימנע מהמחויבות הנלווית ליחסי עובד מעביד. עבדתי בערוץ 10, הייתי תחקירנית, מדובר בין עבודה שהיא זהה לעבודה של שכירים במקום עבודה אחד, הרבה הרבה שנים, ופשוט החוזה של חוזה של קבלן עצמאי, של פרילנסר, והעובדה הזאת היא פשוט מונעת, קבל הרבה זכויות סוציאליות בסיסיות, למשל, ימי חופשה, ימי מחלה, זה דבר שכל העובדים האחרים זכאים לו, ועובדים שהם עובדים על בסיס של פרילנסריות, לא מקבלים אותו, והם צריכים לספוג את זה בעצמם. אני עובד עם אמצעי תקשורת אחד מרכזי, שהוא המעסיק העיקרי שלי. וזה בעצם איזשהו סוג של חוזה עבדות. אתה יודע, אתה מאוד מוגבל, כי אתה מחויב לעבוד רק עם העיתון שהחתימו אותך על החוזה הזה. כאילו אין ביטוח לאומי, אין תנאים סוציאליים, אין שום דבר. במקביל למחאה החברתית, החל בקיץ האחרון מאבק העצמאים. כנרת יפרח מיוזמות המאבק אוספת בחודשים האחרונים מידע מעצמאים בישראל במטרה לגבש לובי שיפעל לשינוי חוקי העבודה הקיימים. רבים מאלו שפנו אליה וביקשו להיות חלק מהמאבק עובדים כפרילנסרים בתעשיית התקשורת. זאת אומרת, הם עצמאים בהגדרה של החוק, מבחינת חוק הם מוציאים קבלות, הם לא מקבלים דמי אבטלה, הם עצמאים, ועדיין יש להם בעצם מעסיק. זה מין יצור כלאיים שהחוק לא מכיר. מה שהמעסיקים עשו בתעשיית התקשורת דווקא, זה מאוד חמור דווקא בתעשיית התקשורת, זה לקחו את הקונסטלציה הזאת, את היצור כלאיים הזה, והפכו אותו למשהו מאוד מנצל. לפני שנתיים יזמו לשכת ארגוני העצמאים בישראל, יחד עם מספר חברי כנסת, הצעת חוק הנועדה להסדיר את מעמד הפרילנסרים. החוק נועד להפוך את הפרילנסר, שבחוק אנחנו קוראים לו המשתתף החופשי, כי חיפשנו מילה עברית, לעובד,
עם זכויות של עובד, לא בכל מקרה, לא כשהוא עובד ב-100 מקומות כנגד חשבוניות, אבל אם לפחות 75% מהעבודה של הפרילנסר מתבצעים באותו מקום עבודה, כי אז הוא זכאי לכל הזכויות, ליום מנוחה שבועי, לשעות נוספות, להתאגדות, לזכות השביתה, לכל הדברים שעובד רגיל מאוגד זכאי להם. אלא שהחוק הובא לכנסת ביולי 2009 ובינתיים נתקע בוועדת השרים לחקיקה. מחזק את התודעה הכוזבת. יחימוביץ' טוענת שיש לובי של בעלי הון נגד החוק, אך מקווה שתנופת המחאה החברתית מהקיץ תסייע לאווירו. מעבר לזה שמדובר בפגיעה בביטחון תעסוקתי של כל מקצועות התעשייה, יש בזה גם פגיעה אמיתית בחופש העיתונות, כי עיתונאי שאפשר להעיף אותו מהרגע להרגע הוא גם עיתונאי פחדן. והוא לא יעמוד על זכותו לפרסם תחקירים נוקבים, ואז נקבל עיתונות פחות טובה. אז כאן אנחנו רואים פגיעה גם מקצועית ותעסוקתית, אבל גם פגיעה בדמוקרטיה. תערוכה ייחודית בתל אביב פתחה דלת לאומנים ישראלים, אמריקאים ופלסטינים, לשיתוף פעולה ייחודי המשלב אופנה ואומנות ויזואלית. מעצבים שהזמנו לנה הם לא מעצבי אופנה שקשורים למסחר בהכרח. מסחר לא מעניין אותנו כאן, מה שכן מעניין אותנו זה אומנות. We are here with a group of artists from New York and from Israel and Arabs from Israel and Israelis from Israel. It's very nice to combine all these people together having the same message. הדבר האחרון שרציתי זה להביא איזשהו אוכלוסייה אליטיסטית כי כל הרעיון של הפרויקט הזה זה זכות כניסה מלא לכל אחד. במקום הזה אנחנו לא מדברים רק על בגד, אנחנו מדברים על תפיסת עולם שלמה שמחברת בין סמלים וסימנים של יהדות ואסלאם לכדי מין עולם מושלם אחד. מה זה אומר שאפשר, צריך ונכון להתחבר פה לשכנים שלנו, לעבוד ביחד, ליצור ביחד. אולי התערוכה הזאת גם תביא את השלום למזרח התיכון, מי יודע? אינשאללה. גורמים בצהל מוטרדים לאחרונה מקיצוץ בתקציב הביטחון וטוענים כי הצבא לא יוכל לרכוש סוללות כיפת ברזל נוספות. פרשננו אלון בן דוד ביקר היום בתוך סוללת כיפת ברזל בדרום. ערוץ 10 מתגייס ומפיק עבורו כתבה שמציגה את איומי הטילים שהמדינה ניצבת מולם. זאת כדי להכשיר את דעת הקהל הציבורית לגייס את הכסף הדרוש מתקציב המדינה לסוללות נוספות של כיפת ברזל. איזה יופי! צהל לא חושף את הנתונים המדויקים, אבל ממקורות גלויים עולה ששיעור ההצלחה של כיפת ברזל עד כה הוא בין 70% ל-80%, שיעור מרשים. הבעיה היא מספר הסוללות. אלון בן דוד בסרטון תדמית לכיפת ברזל, ולאחר ציון אחוזי ההצלחה המרשימים, מוסיף. היכולת מרשימה, אבל השמיכה קצרה מאוד. שלוש סוללות של כיפת ברזל יוכלו בתרחיש עימות עם עזה להגן רק על שלוש ערים בישראל. זהו, מי שמתכנן עימותים רחבים יותר, כמו תקיפה באיראן שתוביל גם למלחמה בצפון, חייב לקחת בחשבון שלפחות בשנה הקרובה, יכולות ההגנה של ישראל מפני רקטות יהיו מוגבלות מאוד. אם במקרה מישהו טרם שוכנע בצורך להפנות תקציבים לגיוס סוללות כיפת ברזל נוספות, אז הנה אלון בן דוד ממשיך לתאר את האיומים. באיראן איימו אתמול לשגר 150 אלף טילים ורקטות על ישראל. במקרה של התקפה ישראלית עליהם, המספר האמיתי של טילים שמכוונים לכאן לא הרבה יותר נמוך מזה. אין ספק שמי שידרש לבקר את צהל באימות הצבאי הבא, התקשה לעשות זאת לאחר שתשתש את הגבול בין עיתונות ליחסי ציבור. ולפני סיום, כנס סוציאליזם המתקיים בתחילת דצמבר בכל שנה על ידי תנועת מאבק סוציאליסטי, התקיים השנה בסימן תנועות ההמונים נגד שלטון ההון בארץ, במזרח התיכון ובעולם. הכנס יעסוק בהתפתחות של המחאה ברמה המקומית והגלובלית, חיבור בין מאבקים שונים והכלים הנחוצים לקידומם. הכנס ייפתח ביום חמישי בשעה 19:00 במושב ממחאה המונית למחאה חברתית, וימשך לאורך כל יום שישי במגוון מושבים ודיונים. עד כאן סדר חברתי להפעם, נשמח אם תפיצו את התוכנית הלאה, תגיבו באתר או בפייסבוק, עוצרו קשר דרך המייל. להתראות בתוכנית הבאה.